ששם לב, חתן בראשית וחתן תורה, לא עשו הפסק ביניהם, אפילו לרגע. אסור להפסיק בין הסוף להתחלה. רצף. כל הכוח של התורה הוא ההתמדה, הרצף. העניין הזה שהאדם מבין שכדי להתחבר למי שעבר והיה העולם, אז אסור להתנתק. כי אם אתה מתחבר, אז איך אתה מתנתק? ואם אתה מתנתק, אז בהכרח אתה לא מתחבר. וכשאתה לא מתחבר, אז בהכרח אתה מתנתק. כי אם אין אתה עולה מעלה מעלה, אז אתה יורד מטה מטה על כורכך. תרצה או לא תרצה, זו מציאות חיים. אין מציאות שאדם הגיע לשלב מסוים בעבודת השם, אפילו צדיק הכי גדול ואומר, זהו, אני בסדר, ואני משחרר חבל. עזבת, נפלת. לא משנה מי שלא תהיה, אפילו אם תהיה משה רבנו. עוזבים, נופלים. צריך להחזיק חזק. ולהחזיק חזק פירושו של דבר, להיות בקשר רציף עם מי שאמר והיה עולם, ואיך נהיים בקשר עם הקדוש ברוך הוא? זה הזוהר הקדוש אומר. מן דקריב לאורייתא קריב לקודשא בריך הוא. מן דרחיק לאורייתא רחיק לקודשא בריך הוא. מי שקרוב לתורה, קרוב לקדוש ברוך הוא. אתה רוצה אינדיקציה לדעת כמה אתה קרוב לשם, כמה אתה קרוב לתורה. כמה אתה קרוב לתורה, ככה אתה קרוב לשם. רחוק מהתורה, רחוק מהשם. כדי להיות קרובים לקדוש ברוך הוא, צריכים להיות קרובים לתורה. והתורה היא לב ליבו של העם היהודי, לב ליבו של העולם. לעיני כל ישראל. כן, לעיני כל ישראל מסתיים באות למד, ובראשית מתחיל באות בית. זהו הלב. זה לב ליבו של העולם, לב ליבם של עם ישראל. אין עם ישראל אומה אלא בתורותיה. כך כותב רבי סעדיה גאון. עם ישראל עם רק בזכות שני התורות שיש לנו, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. בלי זה אנחנו לא שווים שום דבר. והנה השבת המוני בית ישראל יתחילו לקרוא בכל מקום שהם, בארץ, בעולם, בכל מדינה ומדינה. איפה שיש יהודים מתחילים לקרוא בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהיה יור ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה, וירא ויבוקר יום אחד. פה הפסוקים ממשיכים עם עניין בריאת העולם. ודאי וודאי שכל אחד ואחד מאיתנו יודע ומבין שספר תורה לא קוראים לו סתם תורה. תורה זה מלשון הוראה. תורה בא להורות דרך, להורות מסלול, להורות חוקים ומשפטים. מה פתאום התורה מתחילה עם סיפור של בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? כמו שאומר רבי יצחק מביא רש"י, ספר תורה ספר הוראה, תביא את הדין הראשון שיש בתורה, החודש הזה לכם ראש חודשים, הראשון הוא לכם לחודשי השנה. זו המצווה התורה שנצטוו עליה, מצווה ראשונה. למה מתחיל בראשית ברא אלוקים? זה היסוד, תשמעו את רש"י. אני אומר את דברי רש"י ואתם תבינו מכאן הכל. אומר רש"י, אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם, שהיא מצווה ראשונה, שנצטוו ישראל. ומה טעם פתח בבראשית? משום, בגלל, הפסוק. כוח מעשיו יגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. כוח מעשיו יגיד לעמו, את הכוח של המעשים של הקדוש ברוך הוא יגיד לעמו, סיפר לעם ישראל מה זה כוח מעשיו, את הבריאה שלו, מי ברא. לתת להם נחלת גויים, בשביל לתת להם את ארץ ישראל שהיא נחלת גויים. מה הקשר? מסביר רש"י. אומר רש"י שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם. כמו שאומרים היום באום, בעולם. אתם גנבים. אתם גנבים, אתם ליסטים, אתם שודדים. זה מה שנקרא כיבוש. לקחתם. זה שייך לערבים. כך אומרים השמאלנים גם. ליסטים אתם שכבשתם ארצות שבעה גויים. הם אומרים להם, מה עם ישראל עונים להם? כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא. הוא בראה ונתנה לאשר ישר בעיניו, ברצונו נתנה להם, וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. שמעתם? זהו. יש רק תשובה אחת שאפשר לענות לגוי, מה אתה עושה בפלסטין? פה קוראים לזה פלסטינה, זה שייך לפלסטינאים. מה אתה עושה פה? אתה שודד. אולך, אנחנו נעשה ביגועים, ונוציא אותך החוצה. הוא צודק או לא צודק? אם אנחנו באים עם שכל חילוני, שכל קר, חבר'ה הם צודקים, כולם צריכים לקפל את הכל ולכת הביתה. אתה כובש, לך הביתה. צריך לעשות זכות השיבה. כל אחד יבוא ויקח את ביתו. אור יהודה הייתה שייכת לערבים. יהוד, אין מה לדבר בכלל. כולה הייתה ערבים. יפו, אין מה לדבר בכלל. תל אביב, איפה שאתה לא תשים את האצבע שלך, הם שלטו שם. בקיצור, אדוני, כנס לים. מה הכוח היחידי שלך היום לעמוד ולומר, הלו, זה הארץ שלנו. מאיפה שלך? הארץ שלנו
כי הקדוש ברוך הוא ברא את הארץ ונתנה לגויים ונטלה מהם ונתנה לנו. מי שבעל הבית יכול לעשות מה שהוא רוצה, ויש כאן בעל הבית. אני שמעתי ששבוע שעבר באום ביבי נתניהו, ראש הממשלה החזק שלנו שלא עושה חשבון לאף אחד, גבר, איזה גבר, הוא אמר באום, חבר'ה, ארץ ישראל של עם ישראל, זה כתוב בתורה. נתניהו אמר תורה, זה דבר תורה של נתניהו הראשון. חברים יקרים, גם נתניהו וגם מדינת ישראל הבינו שיש כאן מדינת יהודים ולא מדינת ישראלים. ישראלי, אני ישראלי גאה. הלו, גם ערבי הוא ישראלי. אתה יהודי. חברים, הכוח היחידי שלנו לקבל בעלות על המקום הזה זה רק מהתורה. וכאשר אנחנו נוכיח שאנחנו בניו של מקום, וכאשר אנחנו נוכיח שאנחנו אכן יהודים, וכאשר אנחנו נוכיח שאכן אנחנו שומרים את מצוות התורה במלואם, כן, מא' ועד ת', מבראשית ועד לעיני כל ישראל, ממתי קוראים את שמה בערבין ועד סוף הש"ס כולו, ההלכה הראשונה שבאור החיים ועד ההלכה האחרונה שבחושן משפט יורד דעה, בסוף השולחן ערוך, בסוף בסוף, עד הסוף, הכל אנחנו שומרים. אתם יודעים, פעם ערבי אחד אמר למישהו, תגיד לי, וואלה, מה אתם עושים בו? זה שלנו. אז הוא אמר לו, מה קרה לך? כתוב בתורה. אמר לו, תורה? וואלה, אתה אומר לי תורה אתה? וואלה, אתה שומר שבת בכלל? אתה מניח תפילין? מה אתה משגע את השכל? מה תגיד לו? מה התשובה יש לך? פתאום התורה מוצאת חן בעיניך?